כן, עמי איילון, מחר שוב חוזרים לקהיר לשיחות בין הפלסטינים לישראל. לדעתך, לא משנה, האם לדעתך עמי יגיעו להסכם למרות דרישות חמאס לנמל ימי ונמל תעופה? אין לי מושג. אין לך מושג? אין לי מושג. השאלה אם אנחנו רוצים הסכם. נכון. אני רוצה הסכם. גם במחיר הזה. אני בדיון ארוך. אני אגיד לך רק דבר אחד. כן. לנו יהיה ביטחון כשלהם תהיה תקווה. מי זה הם? הם זה העם הפלסטיני. האם החמאס מייצג את העם הפלסטיני? התשובה היא לא. את העם הפלסטיני מייצג אבו מאזן. הוא הנשיא, הוא זה שנבחר, ולכן מבחינתי כל מה שאבו מאזן יוביל לגבי העם הפלסטיני מקובל עליי, ובלבד שיוביל להסדר בין שתי מדינות לשני עמים על בסיס החלטות האומות המאוחדות. זה הכל. עמי, אם אנחנו רוצים את זה, עמי, לאחרונה מפקד במחוז הצפון אמר רק אתמול שדאעש והנוסרה לא מהווים סכנה לביטחון ישראל, למרות שאמריקה והמערב ורוב מדינות ערב נלחמים נגד הארגונים האלה. איך יכול להיות דבר כזה? אני רוצה להבחין בין איום צבאי לבין איומים שמייצגים על ידי הטרור. כרגע הבעיה שלנו זה איך להגיע להסדר עם הפלסטינים במסגרת קואליציה רחבה מאוד של הרבה מאוד מדינות שרואים את דאעש ושאר איומי הטרור הרדיקלי כאיום. אם נצליח להבין את זה, נצליח לייצר את אותה קואליציה שתאפשר לנו להביא להסדר. השאלה אם נצליח. אתה בעד שתי מדינות? תודה, בהחלט. תודה, עמי.